משטרת ישראל חילקה בעבר את אזורי הסיור באופן שירותי לחלוטין, כאשר בעצם ביצוע הנחה מאוד טריוויאלית ולא נכונה, של אם המרחב הגיאוגרפי הוא זהה בגודלו של שני אזורי סיור, כך גם התפלגות הקריאות באותו אזור סיור, הנחה שחד משמעית לא נכונה. מודל הייפרקיוב מציע בחינה נוספת על המרחב הגיאוגרפי, כאשר הוא בוחן עומס על כל ניידת סיור. בסופו של דבר נתנו פריסה חדשה למרחב הגיאוגרפי של תחנת לב תל אביב. במטרה לאזן את העומס על ניידות הסיור, מתקיימים שלושה מדדים. מדד ראשון שנקרא imbalance, שזה המרחק הגבוה ביותר בין הנטע המוסה ביותר לנטע הכי פחות המוסה. מדד של שגיאה חיובית ומדד של שגיאה שלילית. זה המרחק של העומס מן הממוצע של כל הניידות. הפרויקט יושם בעתיד הקרוב על סמך המלצותינו בתחנת לב תל אביב, שהיא תהווה תחנת הפיילוט. במידה ובאמת המדדים שהראינו באופן תיאורטי התקבלו על סמך תקופת זמן מסוימת, הפרויקט יועבר ויושם בתחנות נוספות.